נדבר היום בעניין הגאולה, בעזרת השם, כדי לעורר חמש שמיים עלינו ועל ישראל, שיגאל אותנו בקרוב, יציל אותנו מדי הערב רב, מכל גונדה דלהון. הגמרא בסנהדרין, צדי זן, אומרת שם, מביאה דברי התנאים, תחילה דברי האמוראים, רב ושמואל, ידוע, עם הרב, קלו כל הקיצים, ואין הדבר תלוי, אלא בתשובה. כך אומר רב, שהיה ראש החכמים. שמואל אמר, אז רב ממשיך ואומר, אם עושים תשובה, נגלים מיד, ואם לב, מחכה הקדוש ברוך הוא עד שיעשו תשובה. שמואל חולק עליו, ואומר דיו לאבל שיעמוד באבלו. מה פירוש אבל יעמוד באבלו? אלא הכוונה היא, ראשי הביא שני פירושים. פירוש אחד, הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא נקרא אבל איתנו. הרי אמרנו גם למה כתוב נחמו נחמו עמי, פעמיים נחמו, נחמה אחת, זה לקדוש ברוך הוא. נחמה שנייה, לנו. מה לקדוש ברוך הוא? מה שייך לחמה? אלא הוא איתנו בצרה. עמו אנוכי בצרה, וחלצהו ואכבדהו. במפורש בפסוק, בכל צרתם לא צר. לא באלף, וקראה בבב. כביכול הוא סובל איתנו. לכן הגמרא אומרת, למה נגלה למשה רבנו בסנה? מפני שהסנה כולו קוצים, להראות לו שכביכול הוא יושב בתוך קוצים. כך מביא הרב חידה עליו השלום, על שמואל הרמתי. תראו מי זה היה שמואל. שמואל עליו השלום, הוא הקים את ממלכת ישראל, תחילה את שאול, שאול לא הצליח, אז הוא משך את דוד. ממנו התחילה שושלת של דוד. שמואל הרמתי, ביום שחרב בית המקדש, הלך ושינה את המקום שלו וישב במקום אחר, גרוע, כותב הרב חידה בשם הגדולים, אצל הפתח. ישב השם יתברך שם. ישב שם שמואל הנביא. ועד עכשיו הוא ליד הדלת. מחכה מתי יבוא משיח. הזוהר הקדוש כותב על הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מבינים את הדברים, זה לא פשט. אבל כך כתוב בזוהר, שביום שחרב את המקדש, מרוב הצער של הקדוש ברוך הוא, לקח קוצים, ושם בכיסא שלו ויושב על קוצים. כי הוא איתנו בצער. לכן אמר, נחמו נחמו עמי. אנחנו נחמה אחת, ככה רתבה אומר, לנחם את הקדוש ברוך הוא. אנחנו השבת הזאת צריך האדם להוסיף, כך כתב הרתבה, רבי יום טוב אלשבילי. זה לא שהוא היה גרוזיני. אלשבילי זה מהעיר סיביליה שבספרד, אז הוא נקרא על שם עירו, רבנו יום טוב אלשבילי. שבילי, יש אומרים שבילי, שביליה, ויש קוראים לה סיביליה. לא, לא צריך, לא יודע בשביל מה יש פנסים. פנסים, ברוך השם, יש בלי סוף. אחר כך יהיה פה תערוכה של פנסים. קח אותה. זה כבר מחמם. אז אם כן, איך שיהיה, אז לכן צריך נחמה, כותב הרתבה, שצריך בשבת הזאת להוסיף מאכל ולשמוח, כיוון שאנחנו מנחמים את הקדוש ברוך הוא. וגם נחמה שנייה זה אלינו, לנו, אחרי הצער של שלושת השבועות של החורבן, אז הוא כביכול מנחם אותנו.
נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוהיכם. לכן צריך לנחם אותנו. זה הסוד של הדבר, אם כן. אז נחזור לענייננו. אז אומר, לפי רש"י, דיו לאבל שיעמוד באבלו, זה הקדוש ברוך הוא. כמה הכל, הוא יושב איתנו באבל, אז כל עוד שאנחנו בגלות, הוא גם כן בגלות. ואז דיו לאבל שישב באבלו. פירוש שני כותב רש"י, ישנה אחרינה, מחילה, למה אתה עומד שם כבר? כמה זמן אתה עומד? די, שם. לומדים תורה כאן. לא באנו להתעסק בעסקים. פירוש שני, כותב רש"י, לשנה אחרינה, היו לאבל לישראל. כלומר, לדעת שמואל, לא צריך חלילה לשבת בגלות ולעשות גם תשובה, גם גלות. אני לא יכול להעניש, אם אתה רוצה להעניש מישהו, אני לא יכול להעניש אותו גם בית הסוהר, וגם אחרי זה להגיד לו, תבוא, תבקש התנצלות, ותחזור בתשובה, תהיה זה. או. אז אומר שמואל, מה אתה, למה אתה אומר לרב, למה אתה אומר לו, קלו כל הקיצים, ואין הדבר, אלא בתשובה. אני, לכבודך, אני אחזור עוד פעם, בגלל שאתה טרחת להביא אותי. אז אנחנו מדברים כעת על הנחמה. נחמו, נחמו, עמי, השבת. רבי הריטב"א, בן יום טוב אלשבילי, כותב שצריך השבת הזאת לשמוח שמחה גדולה ולשמח את הקדוש ברוך הוא. ואנחנו מנחמים אותו. למה מנחמים אותו? כי הוא איתנו בצרה, בגלות. והבאנו דברי הרב חידה עליו השלום, שכתב ששמואל הרמתי לא נמצא במקומו בגן עדן עכשיו. הוא יושב במקום פחות חשוב ליד הדלת, ומחכה מתי ניגאל. בזוהר הקדוש כתב שמיום שנחרב את המקדש, לקח הקדוש ברוך הוא קוצים ושם במושב שלו ויושב על קוצים. אנחנו לא מבינים פשט הדברים, אין שם קוצים, אין שם זה, אבל זאת אומרת, הוא יושב בצער, הוא איתנו בצער, צריך לנחם אותו. נחמה שנייה זה לנו. אז יש מחלוקת כעת בין רב לשמואל. מתי צריך לבוא משיח ובאיזה תנאי? אמר רב, קלו כל הקיצים, נגמרו החשבונות, הוא דיבר לפני 1,700 שנה. נגמרו החשבונות ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. אם ישראל עושים תשובה, נגאלים מיד. ואם לאו, נחכים עד שישוב בתשובה. שמואל חולק עליו. שמואל אומר, אין דבר כזה שאתה תבקש שתי דברים. גם תעניש אותם, תשים אותם בגלות, זה כמו בית האסורים. וככה אנחנו אומרים באחות קטנה, ובבור גלות, נפשה ניתכת, תכלה שנה וכו', וואו, איזה. אז אנחנו כעת בגלות, בבור. אז אי אפשר לשים אותו גם בבור, וגם אחר כך להגיד לו תשוב בתשובה. דיו לאבל שישב באבלו. פירוש ראשון רש"י כתב, זה הקדוש ברוך הוא. הוא האבל. פירוש שני, כותב רש"י, זה אנחנו, דיו לאבל, ושני הפירושים אמת. זה הוא ואיתנו, הוא איתנו כמונו. ההמשך של הגמרא, הגמרא אומרת, ואז לה, כמו המחלוקת של התנאים. מי התנאים? רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר אומר, אם עושים תשובה, נגאלים מיד, ואם לאו, די. רבי אליעזר אומר, אם עושים תשובה, נגאלים מיד. ואם לאו, אז לא נגאלים עד שחס ושלום, שלא יהיה קשה. אז נחכה להם. אמר רבי יהושע, אלא, מה אמר רבי יהושע חולק? מה הוא אומר רבי יהושע?
אם עושים תשובה נגאלים מיד, ואם לאו, מעמיד להם מלך שקשה, שגזרותיו קשים, קשה להמן, ועושים תשובה. המן לא ביקש להרוג לבית כל היהודים, אז יהיה עת צרה ליעקב, וממנה יבשע. דרשו רבותינו, ממנה אותיות ומהמן יבשע. זה דברי רבי יהושע. אבל בזוהר הגרסה אחרת. הזוהר הקדוש מביא את אותו מאמר, המקום המילה המן כתב פרעו. מלך שגזרותיו קשים כשל פרעו. מורבי עליו השלום היה אומר, זוהר זה בא להסביר לנו יותר. מה ההבדל בין המן לפרעו? המן רצה, ביקש להשמיד, אבל לא הצליח. והשבתו לו גמולו בראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. אבל פרעו עם מחשמו וזכרו, גזר על הזכרים, כל הבן, הילוד, היאור, התשליחו, והצליח, עשה. אז זה ההבדל. הזוהר סובר שחס ושלום, כמו שראינו, כמה אבדות היו לנו. בשואה כמה הלכו לפני כן בגזרות של ספרד, גירוש ספרד, כמה מתו שם על ידי אינקוויזיציה ארורה. אחר כך גזרות תח ותת בפולניה ובכל ארצות אירופה, מה שקרה. מה שקרה פה עם המחבלים הארורים, כמה דם נשפך של ישראל בלי סוף. צעירים, צעירות, יתומים ואלמנות, קלות לפני החופה, אחרי החופה. וואי, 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 וואי. כמה אנשים. תמיד אנחנו נזכרים מזה, זה מזעזע. היה הוא עליו השלום, הרופא ההוא, פרופסור של שערי צדק. הוא פתח רפואה דחופה. הוא היה, בא לחתן את הבת שלו לפני החתונה. עשה איתה ארוחה קלה שם, ישב איתה כדי להדריך אותה לפני החתונה, והתפוצצו ומתו שני אבות על בנים. אז כמה מתו ונהרגו. אז די, די לנו בדם שנשפך, וזה יהיה תמורה וכופר נפש בעדנו. זה כדי ללמד סניגוריה למעלה. נמשיך הלאה, בוא נראה מה יוצא מהסוגיה הזאת, מה הסיבה שאנחנו סובלים בגלות. עכשיו, יש לנו סבל אחר גם, רוחני. גוזרים עליהם גזרות, הנה עכשיו הכשרות מסורה בידי כל מיני אנשים, אתה לא יודע ביד מי שמצילנו. אחרי זה הם גוזרים על התלמודי תורה, על הישיבות. גזרו גזרות על ההורים. אבא של עובד ישלם כסף מלא עבור הילדים שלו במעון. ואבא שעובד, תראה איזה רשעים, רשע מרושע. אתה חושב שהממשלה הזאת תתקיים? היא לא תתקיים בחלומות. היה יותר מהמן אלה, יותר מפרעו. איזה גזרות קשות. ונגד הדת, היום כמה חתונות עושים בלי סוף, אתה יודע מה מלא לי אצלי באתר, כל יום שאלות, חתונה, עושים עוד חתונה ועוד חתונה, בלי רב, עם כומרים, עם כל מיני דייצנות וזה. ואני כותב להם שאסור ללכת, מי שהולך זה משותף, מורד בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא כועס על זה. ואוי ואבוי לאלה שיהיה להם, מה יהיה איתם, השם יצילנו, שמור ויצי. אז צריך לדעת שאנחנו בצרה גדולה. עתיד עם ישראל בסכנה, עכשיו כתוצאה מהממשלה הזאת. דבר שלא עלה על הדעת, לא, אף אחד לא חלם שכך יהיה. אז בואו נראה מה רבותינו אמרו לנו, ומה הסיבה לכך. זה מתקרב, זאת אומרת, העניין כבר מתחמם ומתבשל. יש בזוהר שמות, דף י"ז, אמר רבי חייא. מה אומר רבי חייא?
שולטנו דאומות העולם על ישראל, אלא יום אחדה, רק יום אחד. אבל איזה יום זה? זה יום שהוא אלף שנים. כאלף שנים בעיניך, כיום אתמול כי יעבור. זאת אומרת, נגזר עלינו להיות בגלות אלף שנה. אחרי אלף שנה, הוא כותב רבי היה, אומר, אם אתה רואה שמתארך הגלות, הוא התנבא. הוא אומר, ולמה יום אחד? כי כתוב בפסוק, נתנני שוממה כל היום דבה. היום זה יום של הקדוש ברוך הוא. זה היום החמישי, אלף החמישי. למה? ידוע רמב"ן, תראה בפרשת בראשית, כותב ששת ימים של בריאת השמיים והארץ הם כנגד ששת אלפים שנים. אלף הראשון היה אור וחושך, זה יום ראשון. אלף השני, למה אז עדיין לא הכיר אותה קדוש ברוך הוא. אלף השני עשה רקיע, עשה שמיים וארץ. הבדיל מבדיל בין מים למים. אז באו, התחיל לבוא אברהם אבינו והאבות הקדושים. אלף השלישי כבר היה כתוב, זה ניתנה התורה. ניתנה לנו תורה, אז גם יצאו ממצרים, אחר כך נכנסו לארץ ישראל, כל זה בתוך האלף השלישי. האלף השלישי נכנסו לבית ירושלים בארץ ישראל, התחלה משכן שילו היה, בנוב היה, וכן הלאה, אחר כך, עד שמצאו את המקום, עד אמצע מקום לאדוני, משכנות לאביר יעקב, נשמענוע באפרתה, מצנוע בשדה יער. נבוא עלי משכנותיו, נשתחווה לאדום רגלם. ואז ישבו שמה, והיו במנוחה כולם, היה בית ראשון. אבל אחר כך, אלף רביעי, לקו המאורות. זה נחרב את המקדש. בית ראשון ואחר כך בית שני. כל זה באלף הרביעי. אלף החמישי, כולו חושך. זה חיות ורבס האדמה, כותב הרמב"ן, חיות זה אומות העולם. חיות, והם והחיות אותו דבר, ואפילו החיות יותר טובות מהם. ועשו כל מה שעשו, והשם ישמור, אבל אלף השישי ברא אדם בצלמו, זה משיח, כל האלף השישי מסוגל לביאת המשיח, אבל אלף החמישי, לפי הזוהר, לא יבוא המשיח. לכן, כותב הרב חידה בספר שם הגדולים, מה הסיבה שהזוהר לא התגלה רק באלף האחרון, מעשה לפני 700 שנים, 750 שנה שנתגלה הזוהר. אומר, מפני שאם היה מתגלה בזמנו, בזמן רבי שמעון, היו אנשים עוזבים את הדת. היו קוראים בזוהר שאין תקווה, בין כל משיח לא יבוא עכשיו, ייקח אלף שנים עד שהוא יבוא. אז הם אומרים, בשביל מה להתפלל, בשביל מה ללכת, והיו עוזבים את הכל. לכן הקדוש ברוך הוא הסתיר את זה, מתי התגלה? בתחילת האלף. ואז פתחו את הזוהר ורואים. תנני שוממה כל היום דבה, דבה, הוד, אותיות הוד. מה זה הוד? יום ראשון, אלף ראשון חסד, שני גבורה, שלישי תפארת, רביעי נצח, חמישי הוד. עכשיו אנחנו ביסוד. יסוד, זהו, אחר כך אין יותר עולם. אחר כך עולם רוחני, עולם שכולו שבת, ומנוחה לחיי העולמים. אז זה כל היום דבר, כך אומר רבי חייא. אמר רבי יוסי, אי יתיר, ואם אתה רואה שעבר האלף, הנה הגיע האלף השישי, וכל שנה אומרים לנו, הנה הוא יבוא. והגענו כבר לשנת תשפ"א, ותשפ"ב דופקת בדלת, כבר יש לוחות שנה, נכון? תשפ"ב, 782. אז מה זה שנהיה יותר? אמרת שיבוא באלף, אחרי אלף. אומר, לא על גזרתו יתברך,
אלא דלה בעיה למהדר בתיובתה, בגלל שלא רוצים לחזור בתשובה. לכן המשיח מתעכב, כך מפורש בזוהר שמות דף י"ז. בזוהר ואתחנן כתב, תדע שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו בזכות, יש פסוק, ויאמר להם, הן עוד היום גדול, לועט יאסף המקנה, השקו הצאן, הולכו רעהו. מי אמר את הפסוק? דן, מי אמר את הפסוק? קבל $10 אם תגיד לי. $100. יעקב אבינו. אני אמרתי לך, דיברתי, עשו לך שינוי השם, אני דיברתי עם דן. מה אתה קופץ באמצע? אני לא שאלתי אותך, שאלתי אותו. אז הפסוק הזה אמר אותו יעקב אבינו שהלך לבית לבן, רואה שהרועים כבר שעתיים לפני השקיעה עומדים מתאספים. ואמרו, לא נוכל, עד אשר יאספו כל העדרים וגללו את האבן מעל פי הבאר. ויאמר עליהם, הנה עוד הים גדול, השקו הצאן, הנה בוא אני אשקה לכם. את הצאן הולכו ראו, שיאכלו הצאן עוד מסכנים, שיאכלו עוד. אז אומר, זה הפסוק, תדרוש אותו עלינו, אנחנו נקיים צאן. ואומר, אין עוד היום גדול, אתה רואה שעדיין המשיח לא בא, היום גדול. אז מה עושים? מה התקנה? אומר רבי יוסי, השקו הצאן, תלמדו תורה, אין מים אלא תורה, שיכנסו לבתי המדרש. אנשים, הוא כותב לי, עושה טובה, הוא רוצה ללמוד כל יום. רוצה חובה, חוק לישראל, תודה רבה. יש לך 24 שעות ביממה. כמה אתה מפצח פיסטוקים, גרעינים, גולש באתרים, כבא ישראל דרך האתרים. אחרי זה, לא שומע תורה, לא זה, בא לבית הכנסת, שומע שיעור, נרדם. אז מה עשינו? אחר שואל אותי, אם אני מותר לשתות קפה בית הכנסת. מה, בית הכנסת בית קפה? אמר, כתבתי לו, תצא החוצה, תשתה את הקפה, תתרענן ותיכנס חזרה. למה, אבל הם יעשו בסוף ואחר כך שם מג'לס, אתה יודע מה זה. ולערבי מותחדה. כן. דארו לדעת לישראליה. טאבת לילתכם תסבחון על אחר. ‫הולך ללילה טוב ‫ותתעוררו מוקדם בבוקר. ‫אז מה לעשות? ‫עוונות הרבים. ‫כמו ילדים קטנים, ‫צריך לפתות אותו בקפה ‫כדי שיבוא לשיעור. ‫אז בקיצור הדברים, ‫השקוע צום אומר למה? ‫תלמדו תורה! ‫אי אספתה, הוא אומר, ‫זה הרפואה, ללמוד תורה. שכן כתוב, בצער לך ומצאוך כל הדברים האלה, זה השבת נקרא, בהתחנן, קראנו את זה ביום תשעה באב. מצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, כי אל רחום אדוני אלוהיך, לא ירפך ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך, אשר נשבע להם. אז אומר, מה זה בצער לך ומצאוך? יבוא הקדוש ברוך הוא ויעשה נקמות באומות העולם על כל מה שהראו לנו. ככה הוא אומר. ממשיך ואומר, כתוב בפסוק, מן המצר קראתי יה, ענה אני במרחב יה. מה זה במצר קראתי יה? שאדם בצרה צועק הקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת על הפסוק, יענך אדוני ביום צרה, סגבך השם אלוהי יעקב. שואל את הגמרא, מה, יענך השם רק ביום צרה ולא יום צרה, הוא לא יענה? אומרת הגמרא,
ביום צרה יותר עונה. למה? כי ביום צרה הקדוש ברוך הוא שומע. למה? כי האדם מתפלל ביום רגיל, הוא מתפלל ככה. הראש שלו וננה, אתה יודע מה זה וננה? סביבון. מסתובב לו בכל מיני מקומו. והוא שיקור, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. מודים, הוא עושה אוטומט, שתה הוויה. וכן על זה הדרך. עושה שלום, שלוש פציעות ושלום הישראל. אבל כשהוא בצרה, פלל והלב מכירות ליבו. כמו שכתוב אצל חזקיהו המלך. ביום שבא אליו הנביא ישעיה, הוא היה חולה. תענה לחזקיהו בחלותו. אמר לו, צב לביתו, כי מת הוא ולא יחיה. למה? כי הוא לא התחתן. לא מצא אישה, לא התחתן. אז אמר לו, הוא ראה ברוח הקודש שיצאו לו שני בנים עובדי עבודה זרה. אמר לו, בעדי כבשי דרחמנה למלאך, למה אתה מתערב בעניינים סודיים של אבא שבשמיים? אתה תעשה מה מוטל עליך. אתה מצווה, גבר מצווה לשאת אישה. אז אתה תקיים את זה. אמר לו, טוב. אז אם אני אשא, זה אמר לו, אתה תחיה. בוא נראה, אני לא יודע. השם אמר לי שהוא ימות. אז אמר לו, טוב, תן לי את הבת שלך, שהיא צדקת, אז אולי יצא לנו בנים צדיקים. לא יהיה רשע, אמר לו, בסדר, ביתי בשבילך. יצא משם ישעיה, מיד התגלה אליו הקדוש ברוך הוא עוד בחצר של חזקיהו. למה חזקיהו התחיל לבכות? ויסב חזקיהו פניו אל הקיר. כאן למדנו כמה הלכות, שהמתפלל לא יהיה דבר חוצץ בינו לבין הקיר. יעמוד ליד הקיר ויתפלל. ואם יש עוד אדם, זה לא חוצץ. יש אפילו 100 אנשים בין הקיר לבינו לא חוצץ. יש הרבה באים לכותל, הוא צריך לעמוד עמידה ליד הכותל. לא, תעמוד אחרי כולם, אדרבה. הקדוש ברוך הוא נמצא פה. אז ביום צרה, אדם מתפלל מקירות ליבו. שיתפלל מקירות ליבו, ככה אומרת הגמרא. זה לקיר. אם יתפלל מהלב, תפילה עולה. הגמרא בברכות אומרת, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן שם נפשו בכפו, שנאמר, נישא לבבנו אל כפיים, אל אל בשמיים. מה פירוש שם נפשו בכפו? אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, הנה הנשמה שלי פה. אם אתה לא עונה לי, תיקח אותה. אני לא יכול כבר. אני מבקש. באו מים עד נפש. אתה מתפלל ככה, עונה לך. צריך לדעת איך להתפלל. אחד כתב לי היום, הרב, כתבת לכמה אנשים שהולכים לראיון וזה, ונוח מצחם בעיני אדוני 12 פעמים. אני ניסיתי, לא הצליח. אמרתי לו, בטח, אתה אכלת פיסטוקים, ואתה קורא. תגיד את זה מהלב, לא, בלי כוונה קראת את זה. תכוון. או, אחד אמר לי, למעשה המנגנות בצורת המנורה, זה, איך קוראים לו? זה עושה, כאילו מדליק את המנורה ואת המקדש, מקבלים את התפילה. אני קורא ולא, אמרתי לו, כי אתה קורא סתם, אתה צריך לקרוא כל פסוק. אלוהים יחונן ואחינו יאיר פניו איתנו סלע, אני מדליק את הנר הראשון. אני בבית המקדש עכשיו. אני קורא את הפסוק הראשון, אחר כך הפסוק השני. ידוך עמים אלוהים דרך מכולם. וכן, ישמחו וירנדו לאומים, זה הנר האמצעי, תכוון כאילו אני מדליק עכשיו את המנורה. ותגיד את זה מקירות ליבך, שמעונה לך. צריך להתפלל מתוך הלב. אומר, זהו, לכן בצר לך ומצאוך,
אומר, ממשיך רבי סבא כותב, מה הוא כותב? וואי וואי. מן המצר קראתיה, אומר, תדע שיש קיר בינינו לבין אבינו שבשמיים. אבל בקיר הזה יש חלונות, והחלונות האלה דרכם עולים התפילות. מה קרה בגלות עכשיו? החלונות האלה נאטמים, נסגרים. צריך לדעת לפתוח אותם. אותו דבר כתוב במדרש על הפסוק בשיר השירים. הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. מה הוא מתכוון? אומר המדרש כך, יש צדיקים שמתפללים, צדיקים זה לא צריך לחפש איזה בבא או אדמור, אל תאמין בהם. אתה תאמין בצדיק אמיתי, מי שעובד את השם בשקט, בינו לבין קונו. זה צדיק. אז הוא מתפלל לשם, צועק לקדוש ברוך הוא, על ידי שהוא מתפלל, עושה חלון בתוך החומת ברזל, והתפילה עולה. של כולנו עולה דרך החלון שהצדיק פתח. אבל יש צדיק שהוא לא כל כך עוצמתי, יותר חלש, אז הוא לפחות עושה חרקים. אתה יודע מה זה חרקים? כמו להבדיל בבית הכלא, לפעמים אתה בא, אז הוא פותח איזה חרק קטן, רואים רק עיניים. שואל אותך מה אתה רוצה, תביא את התעודה, תביא את הפרטים, ואז לפחות גם יש עם מי לדבר. אז יש משגיח מן החלונות, אבל יש מציץ מן החרקים. מה שאלת? זה לא מסוכן לפתוח חלונות ככה. עוד פעם? זה לא סיכון לפתוח חלונות ככה לצעוק לשמיים, ככה בתשבון, לצעוק... הוא מדבר על חלונות רוחניים למעלה. כן. ששמה, אז הם סגורים כעת. הוא אומר הם אטומים. אז אנחנו צועקים לשם יתברך, שיפתח לנו את החלונות, הוא ממשיך וכותב, יהיה חושך בדור האחרון, וצרות רבות, ויסתמו החלונות. אומר, והמשך הוא כותב, ואחר כך, ותכף, עת צרה תהיה עת צרה קשה מאוד, אבל איך שיהיה עת צרה, ממנה יבשע, יפתח את החלונות, והתפילה תעלה ותעשה רושם למעלה. אז אם כן צריך לדעת איך להתפלל ואיך למסור את הנפש בתפילה ולעשות. ועוד הביא פסוק בתהילים, בגאוות רשע ידלק עני. מה כתוב בהמשך? תפסו, נו. נו. מי קורא תהילים כל יום? בגאוות רשע ידלק עני. לא שמעתי. מה הוא אמר? בגאוות רשע ידלק עני, תפסו במזומות בל יוכלו. רבו ענק. תאוות רשע אומר ידלק עני, מה הפירוש? הרשע מתגלה, אומר, הרשעים התגרו בצדיקים. תראה דברי נבואה. אומר, הרשעים ילחמו בתלמידי החכמים בדור האחרון. ויבזו אותם. ולכן אמר, ידלק עני. מי זה עני? התלמיד חכם עני. ולמה? הוא מהלהקה של המשיח. אצל המשיח כתוב, אני ורוכב על חמור, אני שרוכב על החומריות, אז זה בתאוות רשע ידלק עני, תפסו במזימה, בל יוכלו. אומר, ואז מה יהיה? התאחדו ישראל והתפללו ויועיל. למה? אומר, תראה מה ההבדל בין הדבורה, ככותב רבנו משה חיים לוצאטו. בין הדבורה לבין הסממית. הסממית ידוע
שיש לה רוק. הרוק שלה זה כמו עכביש, עכביש גדול. עכביש, יש לו רוק, מה יוצא מהרוק שלו? קורא עכביש. מועיל משהו? לא. לא. זה רק מלכודת. אבל הדבורים, אתה רואה מה יוצא מהפה שלהם, הם שמים שם, יוצא צוף דבש, איזה דבש. ואיזה, מה יש שם, יערת הדבש, איזה בריאות. אתה יודע שהחומר שנקרא פרופוליס, מייצרים אותו מהשעבה, מהדונג של הדבורים. למה הם שם, כל אנטיביוטיקה וסטריליזציה מוחלטת, ניקיון, לכן תראה, הקורונה לא פוגעת בדבורים. למה? אומר כי הדבורים זה לא אחת לבד עושה את זה, קבוצה. הם הולכים דחת, להקות דבורים. והם הולכים, יש להם מלכה שהיא עושה, אבל הם יחד עושים את העבודה. ככה ישראל. אומר ישראל, כשמתלכדים יחד ומתפללים לאבינו שבשמיים, הוא שומע את תפילותינו ועונה לנו. עוד דבר אחד. שם גמרא מסכת שבת. גמרא במסכת שבת קוף יוד חט. אמר רבי שמעון בן פזי. אמר רבי יהושע בן לוי, הוא אמר את זה בשם רבי יהושע בן לוי. שרבי יהושע בן לוי אמר שהוא שמע את זה מבר כפרה. בר כפרה היה גאון גדול, רבי אלעזר הכפר. הוא היה עוסק דרות, אז קראו לו על שם המלאכה שלו, בר כפרה. מה הוא אמר בר כפרה? שלוש סעודות בשבת. כנגד שלוש פעמים היום. ויאמר משה אכלו היום. כי שבת היום לאדוני. היום לא תמצאו בשדה. שלוש פעמים היום. אמרה הגמרא, זה שלוש סעודות בשבת. סעודת הלילה, מי שנזהר בה, ניצול מחבלי משיח. כנגד יצחק. סעודת הלילה ניצול מחבלי משיח. סעודת הבוקר שהוא אוכל בשחרית, אבל צריך לאכול, לא ג'חנון, אוכל קוגל, מלא קרי סוז, יונין בישין. יאכל אוכל בריא, לחם בריא תאכל בבוקר, ותאכל בשר, צבא, כמו שבת. מה ניצול? ממה? מציל מגיהנם. הקל תפוחין ראשונה, חבלי משיח מגינה, שנית עתיקה הזמינה, מגן גיהנם ודינה. מלך הקדוש שלישית, לגוג ומגוג עששית. אחר כך, סעודה שלישית, עושה אותה ביום, לא כמו שהיום למדו את זה מהאשכנזים, סליחה שאני אומר אשכנזים, כי הם התחילו לעשות את זה בערב, בלילה, סמוך ללילה. נעשה את זה ביום, סעודה שלישית, מנצול מלחמת גוג ומגוג. אז אלה שלוש סעודות מצילות משלושתם. אומר, למה? מהר"ל בא ואומר. מהר"ל יש לו ספר נצח ישראל. כל הספר מדבר על ביאת הגאולה. והמון מדרשים במאמרים מבאר אותם בצורה מדהימה. אז הוא הביא את הגמרא הזאת. הוא אומר, הסעודה של הלילה זה חבלי משיח. חבלי משיח זה לילה, זה חושך. בלילה חושך. יש תאורה, פנסים של העירייה, זה משהו אחר. אבל אם תלך במקום פתוח, מקום, זה מחוץ לעיר, חושך. זה מראה על גלות. ואתה לוקח את הלילה. ואתה קונה נרות יפים לכבוד שבת. ואתה קונה אוכל טוב ודגים ובשר. וברבורים, סלב, מה עוד אני יודע מה. אוכל בוכרי. ממולאים.
לא כולם אוהבים אוכל בוכרי, אתה לא יכול. אתה לא יכול. די, דחי, רק די. הוא יבוא, יגיד תוניסה, והוא יגיד זה, אף אחד לא יוכל בסוף. אז מה עשית? לא היה שווה. כל אחד, על טעם בריח, אלה יתווכח. בקיצור, עשה, בלילה אוכל אוכל משופח. בשר ודגים והכל, ושותה גם שיחה, כל מיני, זהו, שמח. אז הופך את הלילה ליום. נהיה יום, נהיה אור. ואז הוא אומר, אז גם חבלי משיח, זה אתה נהיה מוגן. ומה קורה אז? אומר, בראשי אמר, מה זה חבלי משיח? שיהיה ירידה בחוכמת התורה. לא יבינו תורה כמו שהיו לומדים פעם. תורה מדור לדור, ממליכו לאל. בעוונות הרבים אנחנו הולכים ומדרדרים. גם מבחינה רוחנית, איכותית, הכל. זה לא אותה הנהגה שהייתה פעם. לא אותו לימוד. ורש"י כתב, מה זה חבלי משיח? אנגריה בתלמידי חכמים. יהיה מריבות ביניהם, שני חכמים לא מסתדרים ביניהם. זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה ככה, זה חבלי משיח. אז זה גם כן חבלי משיח. בא עליו השלום, זכותו תגן עלינו, רבינו חיים בן עטר, קודש קודשים, פרשת שמות, תחילה שמה בעניין של הסנה, כותב, תדע, שבדור של משה רבנו נכנסו ישראל ל-49 שערי טומאה. ובא משה רבנו וזכה ל-49 שערי טהרה והציל אותם. אבל בדור הזה, ככה הוא כותב בפרשת שמות, ייכנסו לשער ה-50. זו טומאה הכי נוראה שיכולה להיות. זה מה שאנחנו רואים היום מול העיניים. אז עכשיו זה פותר לנו את כל מה שקורה. איך לא קרה? בזמן אבותינו זה לא היה. הנה היום, תראה איזה דברים נוראים קורים. אומר רבנו חיים בן עטר, ייכנסו לשער ה-50, ואז נכנסים לשם ויכולים לצאת על ידי שמוציאים את בלעו מפיו. זה השטן בלע חלקים של קדושה, ואי אפשר שתבוא הגאולה עד שלא נרד מטה-מטה ונוציא משם את חלקי הקדושה ממנו ונצא. אבל צריך זהירות גדולה שהאדם שיורד שלא יישאר שם. זו סכנה גדולה. לא כל אחד גיבור חיל, כמו המעשה של רבי יוסף דלריינה. הוא פעם עשה, אני אגיד לכם בשתי מילים, זה סיפור ארוך. הוא רצה להביא את המשיח לפני 600 שנה בערך, והשביע השבעות, והיה לו תלמידים, 12 תלמידים, והלכו במדבר, חוץ העיר, שב עכשיו, לא צריך, עכשיו שב, אנחנו לומדים. והלכו במדבר והיו עוסקים בתורה, ובא אליו המלאך ממתת והזהיר אותו, שיזהר מאוד מאוד. אמר לו, אם אתה רוצה, הוא רצה להביא את המשיח בכוח. אמר, הוא ילחם בשטן. אז הוא הזהיר אותו מאוד, שמה לעשות, והדריך אותו מה לעשות. סוף דבר, הוא הגיע לאיפה שהגיע ותפס את השטן. סוף הסיפור היה שהוא הצליח לתפוס את השטן והוא קשר אותו עם שרשראות והלך איתו בדרך. אבל השטן הוא רמאי גדול, נחש. התחיל לבכות לו, אני רעב, אני צמא, תביא לי לשתות, תביא לי לאכול. והוא הזהיר אותו, תיזהר, אל תשמע לו ואל תדבר איתו חצי מילה.
תיקח אותו עד הר עשיו, ושם אתה גומר אותו. איפה זה הר עשיו? בעקבה. שאלו משה עם הר ציון, איפה זה הים האדום? מכיר את הים האדום? לא היית שם. ים של אילת, זה שם הארץ. אתה תראה בערב, כשהשמש זורחת, אז היא מכה על צד מזרח, כל ההרים צבע אדום. אז זה שמה המקום שלו. שמה עתיד משיח לבוא, פעלו משיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לאדוני המלוכה. הוא הגיע איתו עד לשם. והוא בכה לו. היה לו ביד, לרבי יוסף דריינה, לבונה. לבונה זה היום לא מצוי. אנחנו לא יודעים מה זה. זה יש לה ריח משובח מאוד, והיא מרפא כל המחלות. עליה הנביא צועק, הצורים בגלעד, אם רופא אין שם, כי מדוע לא עלתה ארוחת בת עמי. אז הוא אמר לו, תן לו מעט לבונה שיריח לפחות, כי הוא הולך למות. ברגע אחד הוא נתן לו רק עלה אחד של לבונה, זה התגבר עליו ונלחם בו, עיקה אותו, פצע אותו, ואת כל החברים שם, כולם, נעיף אותם, השתמדו, נשארו רק שני תלמידים, אחד השתגע, אחד היה פצוע, והוא רבי יוסף דריינה, גם כן, השתבש, ולא יאכל, ולא זה, והכל נכשל. אז הוא אומר, זהו, זה צריך לדעת מי הולך ללכת להילחם. לא כל אחד יכול. אם יש לו עוון הכי קטן, זה בעיה. אומר רבנו חיים בן עטר, ואז ציון במשפט תיפדה. מה זה משפט תיפדה? יהיה דין שמיים, כי המצב יהיה ירוד ביותר. ואנחנו נהיה, הוא אומר, במקום מאוד קשה. הוא אומר, ולכן, כמו שכתוב, נרד עד התהום. תהום זה אין קרקעית להחזיק מעמד, עד התהום. ואז אדם ובהמה תושיע אדוני. שפתיך תהום רבה. אדם ובהמה, מי זה אדם? התלמידי החכמים נקראים אדם. ובהמה מסכנים האנשים הפשוטים. שהם לא יודעים, יושיע אותנו ויגאל אותנו. עכשיו אני רוצה פשוט לסכם את הסוגיה כדי שנצא עם משהו ביד. מה הסיבה שאנחנו סובלים בגלות? ונפקא מינה, אם נדע את הסיבה, אז נדע מה הרפואה. אם אדם הולך לרופא, אז הרופא מאבחן מה הוא סובל, ואומר לו, הוא סובל מבעיה זו, בעיה זו, בעיה זו, עכשיו הוא צריך לקחת דברים אלה ואלה ואלה ולהיזהר מזה ומזה ומזה. אז אנחנו כעת כמו חולים בגלות הזאת. כתוב פסוק, יחולת אהבה אני. אז מה זה, מה עושים? אז העניין הוא ככה. אני לא אכנס לעוד סוגיות, הכנתי לכם עוד כמה סוגיות, אבל זה לא הזמן. אני רוצה להגיע למסקנה. המסקנה שכדי להינצל ולצאת מהגלות הזאת, יש כמה אופנים. ביניהם כתב עליו השלום, רבנו שלום בוזגלו, היה קדוש ונורא, הוא המחבר של מקדש מלך על הזוהר הקדוש. כתב, היה לפני 300 שנה, רבי שלום בוזגלו כתב, שהשכינה סובלת כעת, סובלת צער גדול מאוד, בשביל שלא ימותו ולא יובדו מישראל ולא יהרגו עוד. והסכימה שהגלות תדחה, הגאולה תדחה בעוד כמה זמן, כדי, והיא סובלת, כדי שלא ימותו מישראל. מחכה לנו גם שנשוב בתשובה שלמה. זה כתב רבי שלום בוזגלו.
והוא כותב, ותדע שמשה רבנו עליו השלום סובל בעוונותינו. עכשיו הוא סובל, כמו שכתוב, אכן חולינו הוא נשא, והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, בחבורתו נרפא לנו, והוא חטא רבים נשא, ככה נביא מתנבא עליו, אומר על משה רבנו, מה הוא סובל. אומר, ואז שמעתי, ותרגז בטני, מי אמר את זה? איזה נביא אמר את הפסוק? שמעתי ותרגז בטני, לכל צללו שפתיי. אתה לא לומד תיקון דל שבועות? יש את הפסוק הזה שם. נו. מי יודע? שמעתי ותרגז בטני, לכל צלילו שפתיי, זה תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. אומר, שמעתי ותרגז בטני, לכל צלילו שפתיי, אשר אנוח ליום צרה. שואל הגמרא, מה? הנביא אומר, אני אנוח ביום צרה? ביום צרה יש מנוחה? יום צרה, אנחנו צועקים, בוכים. אלא משיבה הגמרא, שביום צרה, כשיראו צרות רבות, אז ידעו שהגאולה קרובה. כמו עכשיו, הנה קמה ממשלה, אשר לא מכירה בקדוש ברוך הוא, גם לפני כן לא כל כך הכירו, אבל היה להם קצת דיסטנט. אז עכשיו זו ממשלה ללא חרדים, ללא דתיים, וגם בשביל להילחם בקדוש ברוך הוא, אתה רואה את זה שקוף מול העיניים, הכל להרוס, לא להשאיר שום דבר של דת בארץ הזאת. והם משוגעים, הם קורטים את העת שהם יושבים עליהם, כי כל קיומנו כאן זה בזכות התנ"ך, בזכות התורה הקדושה. אחרת הגויים היו גומרים אותנו מזמן. איך אנחנו יכולים להתקיים? כל הזמן על חרבך תחיה? זה הדין שלהם בסף. הם אומרים, דין מרמד בסף. אבל אנחנו, אין לנו זה. אל תראי, כל יעקב, והידיים ידי עשיו. אז זה אומר, יהיה כזה חושך וצרות רבות, ואז ידעו כרועם. והמשיך ואמר לכל צללו שפתיי, זה גוג ומגוג, שיבוא גוג ומגוג לכאן, ויגיד לו אהלן וסהלן, מרחבה, תעל להון, יא גוג, יא מגוג. ואז הקדוש ברוך הוא קם, יושב בשמיים ישחק, אדוני לעגלמו, אז ידבר אלמו באפו, בחרונו יבהלמו. גמרא אומרת, מעולם, מיום שברא את העולם, הוא לא צחק הקדוש ברוך הוא. הפעם הראשונה שהוא יצחק, זה מתי שגוג ומגוג יגיע לכאן. אז הוא יגיד, זה רוצה להתחם איתי. התייצבו מלכי ארץ ורוזנים, נעוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. ויש הסתרת פנים. כן, עכשיו הקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו. ויאמר, אסתיר הפניים מהם, אראה מאחר איתם. תראה כך הוא אומר פרשת האזינו. כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם. דור תהפוכות. גבר נהיה אישה, והאישה נהיית גבר. והכל יהיה הפוך על הפוך. במקום שהוא יקדש אותה, היא מקדשת אותו. ועוד כל מיני, כל המשוגעים יצאו מהחורים עם העכברים מהאדמה, ועושים הכל הפוך על הפוך. אז שיעשו גם שגבר ייכנס להיריון, למה אישה תהיה בהיריון, איפה שוויון זכויות, כעליהום ביקה, נראה מה יצא מהם, הם עצמם אנדרוגינוס, טום טום וירח בן יומו, חמורים הם מעלה הרע. אז אתה רואה איזה סדר זה, אין כלום, תוהו ובוהו. אומר, אז יראו הצרות קרובות וידעו
שרואים צרות רבות, ידעו שהצרה, שהגאולה קרובה. אומר, והרד"ק כותב, אותו דבר כותב הרד"ק, שמהחושך נצא לאור גדול. כמה שיגבר החושך, כך יהיה האור גדול, מאפלה לאורה. מביא אחרי זה, ולכן גם הרב שיטה מקובצת, זה רבו של רבנו הארי, בכתובות, הקדמה למסכת כתובות כותב, תדע שבחבלי משיח, למה זה נקרא חבלי משיח? לשון חבלי יולדה. תראה, יולדת שהיא מתחילה צירים, עומדת ללדת, הכאבים הולך כמו חבל מסביב, סביב הבטן, ככה. אז זה כמו חבל. זה לא כאב אחד, זה שרשרת של כאבים. והשרשרת הזו מסתובבת. ככה גם אנחנו, שרשרת של צרות. אתה כבר לא יודע איפה לשים את הראש שלך. הוא בבית צובל, לא משנה ממה, וכולי. הילדים, והפרנסה, והשלום בית. ובקיצור, הכל לא הולך. אחר כך, בעבודה אותו דבר, המנהל והעובדים והפועלים. אחרי זה, מה בכבישים? בר מינן. מי יכול לנסוע היום בכבישים? זה על כל רגע אתה צריך לברך הגומל. לא 72 דקות. ב-72 מיליון פעם הגומל אתה צריך. וכן, אז זה הדרך. אז והממשלה לא עליכם איזה גזרות, והחדשות לא עליכם איזה חדשות, איזה. מה אתה שומע, מה אתה רואה, מה אתה יודע. אז אומר הרד"ק, זהו, יצא מהחושך אור, אומר השיטה מקובצת, מי זה היה רבנו בצלאל אשכנזי, הוא רבו של רבנו הארי, כותב, זה כמו חבל, זה לא צרה אחת. זה שרשרת של צרות מחוברות יחד, והן באות לפי סדר, אחת אחרי השנייה. כמו הנמלים, איך הם הולכים ככה בשורה, ככה זה יהיה. זה קצת מרגיע אותנו. אומר, ואז מה הסיבה? מה הסיבה? אמרנו מה הסיבה, נכון? הנה. אז יש לנו את רבי אברהם אזולאי כותב שכדי לתקן את העולמות, הוא אומר, היה שלוש קלקולים בבריאה. בבריאה היה, ביום שני היה מחלוקת. אנחנו צריכים לתקן את זה. אנחנו הפועלים של הקדוש ברוך הוא. הוא ברא אותנו שאנחנו נתקן את זה. ביום רביעי לקו המאורות, הירח כתרגה. ואמרה לקדוש ברוך הוא, אפשר לשני מלאכים שהשתמשו בכתר אחד. אז אנחנו צריכים לתקן את זה. ביום שישי, אדם הראשון אכל מעץ הדעת. עכשיו יש הרבה מקשה. מה, אדם אכל, אז אני צריך לסבול, אבל הטיפש לא יודע לענות להם. זה לא אדם הראשון אכל, אנחנו אכלנו, כולנו היינו שם. בתוך אדם הראשון, וכולנו אכלנו מעץ הדעת. יש אכל יותר, יש אכל פחות, יש נהנה יותר, יש נהנה פחות. וכל אחד לפי כמה שהוא ינק יותר, ככה הוא צריך לשלם יותר. אין ארוחות חינם, אל תאמין. אין דבר כזה. אז אנחנו צריכים לשלם. אז הוא אומר, זהו, אנחנו משלמים עבור שלושת הקלקולים, שלוש תחנות היה, שני, רביעי ושישי. היה בששת ימי בראשית. צריך לכפר עליהם. הוא אומר, אחרי זה, וגם יש לנו עוד דבר. תדע שהתשובה היא בבינה. שוב, הישראל, אדוני אלוהיך, כי חשלת בעווניך. מה אמרה הגמרא, מה זה עד השם אלוהיך? גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כיסא הכבוד זה עולם הבינה. אבל אנחנו כעת נמצאים למטה. עוד מעט אנחנו עולים לבינה, שאנחנו עושים תשובה, עולים לבינה.
וזה הכנה להגיע לעולם הכי גבוה בחוכמה. ולחוכמה שמה כבר לא מועיל תשובה. אתה צריך להגיע שמה נקי, סאפי, רחוץ ולמישעי מנוקה לחלוטין. אז העולם הבא שאנחנו נזכה אליו פה בחיים, זאת אומרת העולם העליון, זה יהיה בחוכמה. לכן אנחנו צריכים לעבור את התהליך של התשובה, שזה בבינה, ואז נגיע אל החוכמה. שם כבר לא מועיל תשובה. מי שעשה, יהיה. מי שלא עשה, שם ישמור, שם יצילנו. אחר כך, תקשיב עוד רגע, לא גמרתי. וחסד אברהם כותב עוד דבר אחד מאוד, מנחם מאוד מאוד. הוא אומר, תדע, שאחרי שיבוא משיח, גיהנם יתבטל. אבל מה יהיה עם אלה שעשו עוונות? אנחנו שעשינו עוונות, אז בינונים, עושים גם מצוות, יש לנו גם עבירות. אף אדם לא יכול להגיד, אני נקי, אני אין לי שום עוון. ‫היא מוכרח שיש לו משהו. ‫אז הצרות שהוא עובר עכשיו, ‫זה במקום גיהנם. ‫כמו שהגמרא אומרת, ‫מי שיש לו אישה רעה בבית, ‫זה מצילה אותו מגיהנם. ‫ויום אחד כתוב במדרש ‫שהיה חכם דרש את זה בבית הכנסת, ‫שמע את זה אישה בעזרת נשים, ‫והיא הייתה עושה צרות לבעלה. ‫באה הביתה, התחילה, ‫יעועני, ירוחי, יעלבי, ‫אנה בחיבק, אנה... ‫אנדר בדרק, אתה יודע מה זה? ‫אני אהיה כפרה עליך, ‫היא תהיה כפרה וכולי, ‫השם ישמור. ‫והתחילה לטפל בו, ‫אמר, זה מה קרה, ‫האישה הזאת, טוב. ‫אז היא אומרת לו, ‫מה אתה חושב, שאתה תנצל בגיהנם? ‫אני אעשה לך גיהנם שמה. גם שם. אז עובר, זהו, זה מציל מגיהנם. ועוד, תדע, דבר נוסף, למה אנחנו סובלים? אומר, לכבוד השכינה שהיא משתתפת איתנו. ואנחנו מחפרים גם בעדה. יוצא מכל הסיבות האלה ביחד. לכן, אנחנו כעת בחבלי משיח. מה המסקנה? שבעזרת השם, זה לא הולך בחינם. כל הצער והסבל ומה שאנחנו עוברים, הכל לחפר ולתקן את מה שקלקלנו. אז צריך להתפלל השם, אנחנו עוד מעט מקרבים לאלול, השבת וטו באב. טו, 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 אויבי ישראל ימותו באיזה יום, ביום שבת. יוצא טו באב בשבת. אז אנחנו נגיד נחמו, נחמו, כי נחם אדוני ציון, נחם כל חורבותיה, ויעשה מדברה כעדן. המדבר של ארץ ישראל יהיה כמו עדן, יותר מגן עדן. וערבתה, ערבה, כגן אדוני. ששון ושמחה ימצא בה, תודה וכל זמרה יראו עינינו, וישמח ליבנו בקרוב.